אהלן, אני ואתה רמ"ח אקדמי באוניברסיטת אריאל, את הסרטון הזה אני מצלם עכשיו בפעם ה-20 אולי, אחרי שהחלפתי מיקומים בבית, השתקתי אנשים, סגרתי דלתות וחלונות, ואני אגע בזה בהמשך. בסך הכל אני חושב שהאדפטציה ללמידה מקוונת הייתה הצלחה הרבה יותר גבוהה מהמצופה, בין מצד הסטודנטים, בין מצד המרצים, המזכירויות האקדמיות והצוותים הטכניים. אני חושב שאולי ה... באמת מעבר משגרה לחירום הוא זה שנתן את היכולת הזאת להצליח בזה. אני רואה את זה גם באוניברסיטת אריאל, גם במקומות אחרים מדווחים של חברים, וזה ממש מעולה. אבל יש עדיין חסרונות, אבל נתחיל מיתרונות. היתרון העיקרי שאני מוצא אצלנו, אחרי סקר שענו עליו 503 סטודנטים, הוא העניין של ההקלטות. היכולת של סטודנט לשבת בבית בערב אחרי שהוא השכיב את הילדים לישון, או סטודנט שחולה ובאותו רגע לא יכול לגשת כי הוא לא מרגיש טוב, או סטודנט שעובד כי הוא במתכונת חירום, או במילואים, או כל דבר אחר, השגרה המוזרה שנוצרה גרמה לכולנו לשנות את הלו"ז, ככה שהמערכות הן לא בדיוק הדבר שעליו חתמנו, ולכן היכולת לגשת אל ההקלטות בזמן נוח היא מעולה והיא נותנת לאנשים יכולת ללמוד את החומר בצורה טובה וגם מי שהיה בשיעור וגם מי שלא היה בשיעור אפשר לחזור לשיעור עוד פעם ועוד פעם עד שמבינים בצורה טובה לפתוח חומרים במקביל במחשב ודברים כאלה זה מצוין. דבר נוסף הוא זמן הנסיעה למוסדות שנחסך אנשים לא צריכים לקום קודם בבוקר, ללכת, להגיע, לחפש חנייה, פותחים את המחשב ולומדים מהבית וזה דבר שהוא מצוין מבחינת לו"ז ומבחינת חיסכון בזמן. יש לו את החסרונות החברתיים שלו, אבל יש לו המון יתרונות מבחינה טכנית. מבחינת החסרונות, יש שני חסרונות עיקריים שעלו. קודם כל זה העניין של ישיבה מול המחשב בכל היום, זה דבר שמאוד מאוד מאוד מקשה על הסטודנטים, המעבר הקוגניטיבי הזה מלמידה במתכונת של שיעור, למידה פעילה למידה כזאת, היא קשה, ועכשיו נגיע לעניין שפתחתי בו, שצילמתי את הסרטון הזה כמה פעמים, אז אנשים שמסתובבים בבית, יש ילדים, יש אחים והורים ומשפחה שנמצאת בבית או שותפים וזה מקשה מאוד על הלמידה וזה דבר שהסטודנטים מתקשים איתו. אני בטוח שאפשר למצוא פתרונות לכל הדברים האלה וביחד איתכם.